אבל סבתא שלי הייתה שם. במקום הזה, אתמול בערב, התקיימה אספה של ארגון שמאוד מאוד מזכיר ארגונים מתקופות חשוכות בהיסטוריה של העם היהודי. וואו. יפה. יפה? בנצי. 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 בנצי, אתה שם? בנצי. בנצי, פתח את הדלת. פתח. בנצי, תיזהר, נפץ! מה זה? בנצי! בנצי! בנצי, מה קרה לך? בנצי! בנצי, תראה מה קרה לך! בנצי! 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 בנצי, תראה מה קרה לך! בנצי, תראה מה קרה לך, מה הם עשו לך, מה זה? מה זה, בנצי, מה זה? בנצי, מה זה, מה הם עשו לך? בנצי, אני אסדר לך, בנצי. בנצי, תראה מה קרה לך, בנצי, מה הם עשו לך? מה זה? מה זה? בנצי, מה זה? מה קרה לך, בנצי? זה לא הראש שלך.